ירושלים, לב הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הינה מוקד פעילות של עמותות מתנחלים, אשר חותרות לייהד שכונות פלסטיניות במזרח העיר. חלק ניכר ממפעל ההתנחלות אשר החל בתוך העיר העתיקה, מתרחש במסווה של תיירות ופיתוח סביבתי, אשר מהוות אמצעי לביסוס השליטה הישראלית בעיר העתיקה ובאגן הקדוש, המרחב המקיף אותה. מאיר מרגלית הוא חבר מועצת העיר ירושלים, ורכז בוועד הישראלי נגד הריסת בתים. פה אנחנו נמצאים בפינה הצפון-מזרחית של העיר העתיקה. פה יש לנו את מוזיאון רוקפלר, ופה יש לנו את האזור שנקרא הר הצופים מצד אחד, והר הזיתים מצד שני. אז בוא נראה איך העסק הזה עובד. מתחת לאוניברסיטה של הר הצופים, יש לנו פה שטח ירוק רחב מאוד, שהוא נקרא פארק עין צורים. אם אנחנו ממשיכים עם קו הרכס, אנחנו נגיע לבית הזה שנמצא מולנו, עם דגל ישראל גם כן, זה בית תורות, מתחת לבית חולים אוגוסטה ויקטוריה. זה הבית הקיים, אבל עוד מעט יבנו שם עוד 4 בניינים של 4 קומות כל אחד, ואז הנוכחות שלהם תהיה הרבה יותר דומיננטית. ומשם, אם אנחנו ממשיכים עם קו הרכס, אז אנחנו מגיעים שם לבניין עם הדגל של בית החושן. דרומה מכאן, סילואן, עיר דוד, ועד חילואה וכל מה שידענו. מזרחה, בית הקברות של הר הזיתים, שמבחינתם גם כן זה הזדמנות לתפוס שם חזקה, להגיד זה יהודי. הבתים שאנחנו רואים כאן, מתחברים לפארק, מתחברים לאוניברסיטה, מתחת לאוניברסיטה יש לנו את שייח' ג'ראח. ואז אפשר להבין איך הטבעת הזאת נסגרת לאט לאט סביב החומות של העיר העתיקה. חצי מיליארד שקל הוקצו על ידי ממשלת שרון לתוכנית שמטרתה עיבוי ההתנחלויות סביב העיר העתיקה, באמצעות מיזמי תיירות, שניהולם ניתן לעמותות מתנחלים. חגית אופרן היא ראש פרויקט מעקב התנחלויות בשלום עכשיו. יש מספר עמותות שפועלות במזרח ירושלים, שהאידיאולוגיה שלהם היא להתנחל בתוך שכונות ערביות, לנסות לשנות את המאזן הדמוגרפי במזרח העיר, ולמנוע אפשרות של פשרה והסדר בירושלים. הם עושים את זה על ידי התנחלות, על ידי תיירות ועל ידי ארכיאולוגיה. עיר דוד זה מפעל של עמותת אלעד. הם עובדים פה כבר שנים רבות באופן מאוד סיסטמטי, והגיעו למצב שהיום 70% מהקרקע היא ברשותם. אלפי אנשים מבקרים פה, בעיקר חיילים ותלמידים. זה פארק לאומי שמנוהל על ידי מתנחלים, במרחק של כמה מטרים מהעיר העתיקה. יש כאן שילוב של התנחלות, שהיא תמיד עם שמירה ונוכחות קבע של יהודים, ומסביב לזה הם תומכים את זה בנוכחות של תיירות, ובעצם שליטה בדומיין הציבורי, בשטח הציבורי, עוברת לאט לאט לידיים יהודיות, וזה בעצם מה שהחלטת הממשלה מדברת עליה, לחזק את הריבונות הישראלית במזרח ירושלים. עיר דוד, עמק צורים, מרכז המבקרים בהר הזיתים, כולם מתופעלים בידי אלעד בשיתוף עם רשות הטבע והגנים. תראה, רשות הגנים והטבע הם חלק מאסטרטגיה גדולה יותר של תפיסת אדמות במזרח ירושלים. איפה שמתנחל יכול לתפוס בית, הוא תופס. איפה שלא, אז הנה, רשות שמורות הטבע מכריז על האדמה כעל גן לאומי. ברגע שהאדמה מוכרזה כגן לאומי, אז קודם כל הערבי לא יכול לעשות בשימוש. ב' זה נמצא תחת שליטה ישראלית. וג' אני לא אתפלא אם בעוד כמה שנים במקום הזה נמצא איזה קרבן, נמצא עוד איזה בוטקה, עוד איזה דגל, ומשך הזמן יתחילו גם פה לבנות. כלומר, זה חלק מהאסטרטגיה שנועדה להגיד, האזור הזה שלנו, קודם כל שלנו. באמצעות בתים או באמצעות גנים לאומיים. בלב השכונה הזאת יש לנו פה התנחלות, ברוכים הבאים לשמעון הצדיק. זו חלק ממתחם גדול יותר, שמורכב מבתים בודדים שנתפסו לאחרונה על ידי מתנחלים, גם ממתחם הרבה יותר גדול שנמצא פה מאחורינו, מלון שפר, ש... בבוא היום, כאשר הבתים הללו יתפסו וכאשר המתחם הזה ייבנה, אז היהודים יוכלו להגיד, אנחנו פה רוב בשייח' ג'ראח.
עד לפני 10 שנים דיברו על זה שהבעיה הקשה ביותר תהיה לחלק את העיר העתיקה, היום אנחנו יודעים, הם על כל פנים אומרים, שהבעיה הקשה ביותר תהיה לחלק את העיר העתיקה וגם את סילואן. עוד שנה, הבעיה הקשה ביותר תהיה לחלק את העיר העתיקה, את סילואן וגם כן את שייח' ג'ראח. וכך הלאה, לאט לאט הם הולכים ותופסים יותר ויותר חזקה. לאחרונה מימנה אלעד את תוכנית המתאר המוניציפלית בסילואן, הכוללת את הרחבת ההתנחלות וקריאת מנהרה מתחת לחומות העיר העתיקה לרחבת הכותל. כמעט כל יומיים בעיתונות הערבית אתה תמצא עוד שמועה, עוד תמונה, שהיהודים נכנסים מתחת לאלקצה, חופרים לנו מתחת לאלקצה, וזה רגיש. ומי שעושה את זה, זה לא גופים ממלכתיים אחראיים, אלא עמותות של מתנחלים אידיאולוגיים עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה להפוך את הסכסוך כאן לסכסוך דתי ולא לסכסוך לאומי שאפשר לשלוט בו. צמוד להתנחלות מעלה זיתים, מתוכננת בנייתם של 100 יחידות דיור במה שהיה עד לא מזמן המטה של משטרת שי. מעבר לכביש, התמקמו מתנחלים בשני מבנים בתוך בית העלמין. עמותת אלעד, באמצעות חברת בת של העמותה, חברה שהם קוראים לה קרן שלם, שילמו עשרות מיליוני שקלים למשטרה שתבנה את המבנה חלופי, וקיבלו בתמורה את השטח הזה עבור התנחלות. בסילואן, על אף פסיקת בגץ, החליט שר הפנים אלי ישי להכשיר את חוקיות בית יהונתן, מבנה בין 7 קומות שנבנה בידי עטרת כהנים ללא היתר. יש פה פרויקט לאומי. בפרונט נמצאים המתנחלים, אבל מאחוריהם יש ממשלה שלמה. בפועל הם עושים את העבודה שחורה שממשלת ישראל לא מסוגלת לעשות באופן גלוי. עבור הפלסטינים אין דבר כזה מדינה פלסטינית בלי ריבונות במזרח ירושלים, כי ירושלים היא סמל עבור הפלסטינים לא פחות משהיא סמל עבור היהודים. ולכן, כדי שיהיה פשרה כאן בחבל הארץ הזאת, חייבים גם להתפשר בירושלים. והפתרון הוא פשוט וברור. השכונות הערביות יהיו חלק מירושלים הפלסטינית, השכונות היהודיות חלק מירושלים הישראלית. מי שיוצר ערבוב בין השכונות האלה, יוצר מצב שבו אין אפשרות לפתרון כזה, וזה אומר אין אפשרות לשתי מדינות לשני עמים.